תגיד, וירצ'י, פחדת לטוס לבד? האמת שבהתחלה די חששתי. את יודעת, מדינה זרה, פתאום במזרח, טיסה ארוכה. לעזוב את המשפחה, לעזוב את החברים ולהגיע לחוויה כזאת לבד. האמת שכן חששתי. אבל האמת, דיברתי עם הנציגים, לדעתי זה היה עם עומרי, עוד לפני שהכרנו, והוא פשוט הרגיע אותי, הוא סיפר לי איך הכל מתנהל, איך לאט לאט קמים בבוקר, הולכים לסשן גלישה, כולם ביחד, שכולם באים לבד, זה לא היה לי חריג. דיברתי איתו, הוא אמר, זה לא משהו שהוא חריג, זה משהו שעדיף אפילו לעשות את זה, כדי להתחבר גם לעצמך. בסופו של דבר, אנחנו עוברים פה סדנאות של היום היינו באמבטת קרח, עשינו יוגה, עשינו פילאטיס, וזה כאילו כל הדברים האלה נותנים בעצם להתחבר לעצמך. חוץ מזה שפה הכרתי אנשים מדהימים שאני בטוח שזה הולך להישאר לעוד הרבה זמן. הכרתי באמת סוג של, כמו קלישאה, כן, אבל סוג של משפחה. תחשבו על זה כמו בצבא, שאתם מגיעים למקום שאתם לא מכירים, מלא אנשים עם חלק מהצפון, חלק מהדרום, חלק מהמרכז, וכאילו סוג של כור היתוך מושלם כזה. תודה רבה. תודה לכם.